כלבים לא מתים על מחסום לפה, אף אחד לא אוהב שסוגרים לו את הפה. אבל מצד שני, לפעמים אנחנו זקוקים לזה בתחבורה ציבורית, שאנחנו מגיעים לווטרינר, ועדיף לעשות את זה הרגלה בבית, שאנחנו רגועים והכלב יכול ללמוד, שים ראש. טוב. המחסום צריך להיות חוויה מאוד נעימה, אני לוקח קצת אוכל, אני שם אותו בתוך מחסום הרשת, אני מחזיק מכאן ואני אומר לו, שים ראש. טוב מאוד, והוא אוכל. החוויה להיכנס עם הראש למחסום מאוד מאוד חיובית, שים ראש. טוב מאוד, ואז אנחנו יכולים לסגור. המחסום הנכון לכלב הוא מחסום רשת, זה יכול להיות גם רשת מתכת. זה מחסום שהכלב ממש יכול לנשום דרכו. המחסום הזה נקרא מחסום לשימוש וטרינרי. זה סוגר את הפה של הכלב ולא מאפשר לו לנשום. מידה חייבת להיות נכונה, שיהיה מספיק מקום לפתוח את הפה, והכי חשוב, שאחרי שסגרנו זה לא יכול להישלף מהראש של הכלב.